אחרי שזכינו לעבור ליל הסדר, כל הזכות הגדולה שכתוב שזה מעל הטבע, כל הניסים והנפלאות והאורות שמקבלים אותו לילה, שעם ישראל זוכה להם, זה דברים מעל הטבע. כמו למשל אם אדם יגידו לו שהוא הרוויח 2 מיליארד דולר בלוטו. איך הוא יהיה שמח? זה מעל הטבע, איך? מיליארדים של דולרים. מעל הטבע, הוא לא צריך למכור תבלינים, לא צריך שום דבר. עכשיו הכל, עכשיו רק ללמוד תורה. אז זה דברים שזה מעל הטבע. הוא יהיה שמח, ככה זה הלילה הזאת. כל בית ובית יורדת בו השראת השכינה. כי השכינה הקדושה, כתוב שהיא באה השכינה עם מלאכי מעלה, עם אברהם, עם יצחק ויעקב, עם השבטים, וכולם באים לראות איך עם ישראל משבחים ופערים ומספרים בשבח האל יתברך, שהוציא אותנו ממצרים, כך כתוב בזוהר. אז יוצא שהשכינה עצמה, היא יורדת לבית של הבן אדם. אז זה כמו נהפך הבית שלו להיות בית מקדש, כי השכינה באה לבתים. אז הבית של בן אדם נהפך להיות כמו בית מקדש קטן. ועומדים צפופים, משתהבים רווחים. אפילו שהבתים מלאים מכל המשפחות, כל בית, אבל בכל זאת, משתהבים רווחים. יש לכולם מקום, כולם עושים מסיבה, כולם שמחים. למה? נכנס בלילה הזה אורות גדולים. אבל אתם יודעים, אחרי שזה נכנס, כל האורות האלה הגדולים שהם מעל הטבע, כיוון שהכל נעשה בדרך נס, אחר כך זה מסתלק, ואז זה מתחיל לבוא לפי הסדר, דרך הטבע זה מתחיל לבוא. זה מתחיל לבוא לפי הסדר, לפי דרך הטבע, איך שצריך לבוא, אחת לאחת. זה על ידי העומר. מצוות העומר שאנחנו עושים, סופרים את העומר, כל יום מביאים איזה חלק מאור אחד שיש לנו כל יום, וככה זה נשלם. עד שזה נשלם, ככה זה הולך. כל יום עוד חלק ועוד חלק ועוד חלק, עד ש-50 יום נשלם כל האורות שהבאנו בלילה אחת. במשך 50 יום ייקח לו להיבנות. כל האורות. זה היה לא כדרך הטבע, עכשיו זה בא כמו דרך הטבע. מה נפקא מינה? זה כמו תינוק. שהוא בבטן אמו, שהוא בבטן אמו, מלמדים אותו את כל התורה כולה. בא מלאך, יושב איתו, לומד איתו כל התורה. קולט את כל התורה כולה, אתה יודע מה זה? מלאך מלמד איתו כל התורה, יודע כל התורה. אבל כשהוא יוצא בבטן אמו, שוכח. נותנים לו מכה, שוכח. למה ישכח? למה ילמדו אותו? למה ישכח? אלא זה נותן בו הערה. בתינוק זה עושה רושם, זה עושה בו רשימו, אחר כך כשהוא יישב לימוד בישיבה, אז התורה תיקבע בו. אפילו שעכשיו הוא שוכח, אבל יש לו כבר, הגוף שלו, הדם שלו ספג את התורה הקדושה, ואחר כך כשזה בא זה יכול להתלבש לו יפה. ככה זה הולך. לכן, גם זה עשה השם יתברך, נתן לנו את, את כל האורות בפעם אחת. אחר כך זה מסתלק, מקבלים את זה לאט לאט, שוואי שוואי. ואז זה נספק בבן אדם. זה עשה לו רושם, ואז זה נספק בו. ככה זה הסדר. הימים הללו הם ימים חשובים מאוד. קודם כל, כותב הרמב"ן, שכל ימי העומר זה כמו חול המועד, יש להם קדושה. כמו שיש לך בסוכות, יש לך חג ראשון, יש לך חג השמיני, חג עצרת, זה חג האחרון, שמחת תורה. גם פה יש חג ראשון, חג האחרון לשבועות זה עצרת. וכל זה ימים קדושים, כמו קדושת חול המועד יש להם. כך כותב הרמב"ן נחמני, כמה מעלתם גדולה. ובכלל, הרשש כותב
רבינו הרשש, איך שאדם מתנהג בימים האלה, כך מתנהג כל השנה. כי הימים האלה הם ימים ושורש של כל השנה כולה. כי עכשיו האדם נעשה כבריאה חדשה, כקטן שנולד. ואז הוא מתחיל להיברות מחדש. כאילו הוא עכשיו בריאה חדשה, נברא מחדש, מתחיל הכל מחדש. אדם, כמו קטן שנולד, צריך לשים לו כמו עץ קטן. צריך לשים לו איזה מקן שיגדל ישר. אותו דבר עכשיו האדם מתחיל, הכל, הבריאה התחילה מחדש. בעניינים בתחתונים, הכל מתחיל להתחדש. כמה שאדם מתחיל להתחדש, ניסינו לעם, הכל מתחיל מחדש כל שנה ושנה, אז אפשר לאדם, אם יכולים להתנהג עכשיו בימים האלה, כך יתנהג כל השנה. כך כותב הרשש. זה לא דבר פשוט. לכן ציוו אותנו מן התורה שהאדם לא יאכל חמץ. למה? זה ימים קדושים, אדם יאכל רק מצה. זה זכר מזה יצר הטוב. חמץ זה מצפע יצר הרע. עשה לו המצות, שבזה זכות גדול. ולכן הימים הקדושים הללו, שלפני מי אתם מתארים ומי מתאר אתכם, עליהם נאמר. לפני מי אתם מתארים ומי, ימי זה הבינה, זה העולם הבא, היא מתארת אתכם. אז כל הימים הללו לפני מי אתם מתארים. כמה זה דבר גדול, שאדם כל יום ויום מוסיף קדושה וטהרה, כך אומר הזוהר הקדוש. כל ספירה שאדם סופר, היום יום אחד לעומר, היום שני ימים לעומר, אדם מוסיף אור בנשמתו. כל יום עוד טיפה, ועוד טיפה של אור ועוד טיפה. לכן למעשה, מספרים היום יום אחד לעומר, שני ימים לעומר, שלושה, הכל זה הכנה לקבלת התורה. היה צריך לספור אחרת. אדם שמחכה לחתונה, או לשמחה שתבוא לו, או לאיזה כסף שהוא ירוויח, או שיעשה סיום השז. מה הוא אומר? הוא אומר עוד... כן, כן, נכון. עוד 48, 47, עוד 40 יום, עוד 30 יום. ככה הוא מונה, הוא לא מונה. אבל יום אחד, שני ימים, שלושה ימים, זה לא ככה. הוא אומר רבי שמעון בר יוחאי, כשאדם אומר, זה המטרה, המטרה להגיד, היום יום אחד, היום שני ימים, היום שלושה ימים. כשאדם אומר את זה, זה המטרה. לא המטרה עוד, זה, היום הזה זה קנה אור מיוחד הנשמה שלו ביום הזה. זה האור הזה, זה היום הזה, זה הגאולה, היום הזה. זה למה האדם ביום הזה מקבל, זה לא הלאה. היום הזה שעשינו זה זכות גדול. זה מקבל אור לנשמתו. ולכן אמר רבי שמעון בר יוחאי, כל מי שיחסיר יום אחד, לדין מסתרה לטהור, כתוב בזוהר, הוא לא מצד הטהרה. ונת, הוא כדאי לקבלה או ראיתה. הוא אומר, הוא לא כדאי שהוא יקבל את התורה. למה? זה כמו שאישה סופרת שבעה נקיים, שבעה ימים, או אדם שהוא תמה, הוא סופר שבעה ימים. אחר כך הוא תובד ביום השמיני. אותו דבר אנחנו. הטומאה שהייתה במצרים, טומאה נוראה. לא הספיק לה שבעה ימים, צריך לה שבעה שבועות. על כל יום אחד צריך שבוע. אז לכן זה שבעה שבועות. אחרי שבעה שבועות אנחנו טובלים. בלית שבועות. אבל איפה המקווה הזה? זה לא פה מקווה. כמו של כל דבר, תמה ותמה. זה מקווה במקווה העיונה. כל פעם, זה גם כוונות אחרות, המקווה הזה. כל פעם טובלים פה במקווה, אדם טובל פה במקווה, חבל, מקווה עולה גמטריה עקב מילוי יהין. אז הוא טובל, מכוון לתאר את עצמו, או מכוון, יש 400 כיתות טומאה, שורים על הטמא, ויש פה 40 כיתות שיעה טהרה, כל שיעה אחת תעביר 10 כיתות טומאה. יש כוונות פשוטות של המקווה פה. אבל המקווה העניינה זה שמות אחרות, זה מקווה אחר. כאילו כשאתה טובל בליל שבועות, אתה טובל במקווה אחרת, זה מקווה של השכינה, של המלכות, שם זה מקווה של הבינה. ספירה גבוהה מאוד, של האמא העליונה. לכן צריך לזה שבעה שבועות, כך אומר רבי שמעון בר יוחאי. ולכן עכשיו זה הזמן שאדם יכול להתאר, לנקות את עצמו, לקדש את עצמו, לקנות לו מידות טובות, יכול להתהפך להיות אדם אחר.
זה הזמן של תיקון המידות, שזה גם עכשיו לומדים מסכת אבות. בשביל למה? שאדם מתקן את המידות שלו. שימו לב, כל יום, כל שבוע מתקנים מידה אחת. שבוע מתקנים מידת החסד. שבוע הבא מידת הגבורה. אחר כך מידת התפארת. וכן הלאה. כל פעם מתקנים שאדם לא יהיה גאוותן, יהיה דחתן, יהיה לו מידות טובות, כמה זה דבר גדול, יהיה ענב ענב. שתדל חזק במידות. זה עיקר האדם, זה המידות שלו. עכשיו מי שזוכה לזה, אז עכשיו יש לנו, כי הגמרא אומרת ביבמות, שהיה לרבי עקיבא, היה לו 12,000 זוגות תלמידים. יעני 24,000 תלמיד. הוא היה מונה את זה 12,000 זוגים. למה? הם היו לומדים טוב, כל שניים היו לומדים יפה ביחד, היו מבינים אחד את השני, הכל היה יפה, אבל לא נהגו מספיק כבוד לזה, הם לא נהגים כבוד, אבל לא מספיק. לכן הגמרא אומרת 12,000 זוגים, זוגות של תלמידים, למה? הם היו באמת זוגות, כל שניים לומדים ביחד, והיה דווקא דואגים אחד לשני והכל, אבל לא מספיק. כיוון שלא מספיק, בימים הללו מתו 24,000 תלמידי רבי עקיבא. והפלא שרבי עקיבא לא התייאש. ראה כך, מה אמר מינה נשים אצלנו, 24,000 תלמידים, אדם לא מתייאש. עוד פעם, הלך לרבותינו שבדרום, שם רבי מאיר, רבי שמעון, רבי יוסי, לימד אותם. רבי יהודה בר אלעאי, 5 תלמידים, לימד אותם את התורה, ובזה העמיד את כל העולם. אם היה מתייאש, מה היה קורה? אומר, לא, חזק. למה? הוא יודע, הכל זה רצון השם. זה מן השמיים, מה יכול לעשות? זה הכל תיקונים עניונים. 12 לעשות להם לוויות, 24,000 איש. לוויות, תארו לכם בר מינה, כל יום איזה 700 לוויות. איך אפשר לעמוד בזה? בכל זאת, רבי עקיבא חזק והולך בדרך השם, הוא לא... עד שבכלל הוא התחיל ללמוד, זה היה גיל 40. עד שהעמיד את 12,000 תלמידים האלה, שדוגות, זה 20 וכמה שנים. אחרי כל זה הוא חוזר לבית, ומסרים לו אלה כולם פייפן. לא נהגו כבוד זה לזה, כולם הולכים. ואז רבי שמעון בר יוחאי, רבי עקיבא שראה את זה, שנה תלמידים שלו, דבר ראשון צריך ואהבת לרעך כמוך. זה הלך שנה לחברך לא תעביד. צריך זה א' ב', שאדם יהיה לו מידות טובות. וכך הוא השריש בהם, ואז רבי שמעון בר יוחאי לקח את הדברים חזק ללבו, והוא היה לתלמידים שלו, הוא קורא להם חבריא קדישא. איך היה קורא להם, בואו בניי, בואו אהובים זה את זה. כל הזמן, כל הזמן, ואז היה ביניהם אהבה גדולה. אמר להם, מי שלא אוהב את חברו, ידע לו שימות קודם זמנו. אין דבר כזה, אדם לא יהיה לו אהבה. כלומר, אדם לא יהיה צר עין מה שיש לחברו. תמיד יהיה לו עין טובה. יסתפק במה שיש לו. מה שהשם נתן לו, זה צריך לו. זה התיקון שלו. כשאדם מסתכל, רע לו שחברו טוב לו, בגלל שהוא קמצן, בגלל שהוא קילאי, אז רע לו. ולכן זה לא טוב. זה מידה רעה. הוא אומר, הדבר הכי טוב שצריך זה לב טוב. ראה ואני את רבי רבי אלעזר מדברי כולם. ככה אמר להם רבי יוחנן בן זכאי לתלמידים שלו. זה אמר לו חבר טוב, זה אמר לו שכן טוב. כל אחד אמר לו משהו אחר. אומר, מה שאמר רבי אלעזר, עין טובה, זה הכי טוב. והנגדי של זה, זה עין רעה. מה זה? מי שהוא לא שמח במצד חברו. ואין לו את זה, כל הזמן הוא כאוב. הוא אף פעם לא יגמור מזה. כל הזמן הוא רק מסתכל על רע. לכן צריך, אפילו שאדם יש לו את המידה הזאת, צריך להתגבר עליה.
צריך ללמד את עצמו זכות, כל הזמן להסתכל בטוב, להשתדל בטוב, ככה הקדוש ברוך הוא מטיב איתו. אז זה דבר ראשון, אז לכן רבי שמעון חבב המערה היה 13 שנה. 13 שנה, רבי שמעון ברוך הוא קודם כל למד בישיבתו של רבי עקיבא. אחרי חתונתו, הלך לישיבת רבי עקיבא, למד 13 שנה. כמניין אהבה. 13. אחר כך היה במערה גם 13 שנה, היה 12 ועוד שנה, 13 שנה. עוד פעם אהבה, פעמיים באהבה. הבוחר בעמו ישראל באהבה, בית אהבה. ואז נהיה שם הוויה ברוך הוא. ואהבת לרעך כמוך, אני השם. שם הוויה ברוך הוא שולט. אבל השיח הקדוש אומר, מה זה ואהבת לרעך כמוך, אני השם? יש שם קדוש שהוא בבחינת גבורה, דינים. זה נקרא אני, שם אני. א' נו י' זה שם של גבורות, הוא באב שמות יש לו. אומר, אם אדם ואהבת לרעך כמוך, אז ידע, אני השם. האני נהפך להיות הוויה. האני, שזה שם של דין, נהפך להיות הוויה, שם של רחמים. ככה זה הולך. ואהבת לרעך כמוך, אני חוזר להיות הוויה, השם. נהפך להיות שם של רחמים. זה דבר גדול, שאדם, ואהבת לרעך כמוך, זה קשה לקיים את זה. איך, ואהבת לרעך כמוך? שרק אתה קנית לך משינה, וולבו, נגיד, כן? עכשיו יבוא החבר שלך, אתה אומר, תשמע, ואהבת לך כמוך. כמו שאתה אוהב את עצמך, אתה אוהב אותי? קנית לך מרצדס, תקנה לי גם כן מרצדס. אתה קונה לעצמך דירה, תקנה לי גם דירה. איך אפשר? אפשר לעשות כזה דבר? אי אפשר, אה? לא יכול להיות. לכן אומר רבי חיים ויטל, ואהבת לרעך כמוך, מתי זה יכול להתקיים במלואו? רק עם האדם ואשתו. האדם הזה יכול לקנות, קונה לו מכונית, קנה לאשתו יותר יפה. זה יכול להיות. זה כן. זה ואהבת לרעך כמוך, אני אשם קודם כל בבית עם אשתו. אבל לחברו הוא לא יכול, איפה הוא יכול? ואהבת לרעך כמוך, כמו שאתה אוהב את עצמך, אתה אוהב את חבר שלך. אתה לא יכול, זה איפה, תקנה לו משכונה? מה, קנית לעצמך, אז גם תקנה לו? אם יהיה לך כסף, בעזרת השם, למה לא? תביא לו, אבל זה נורמל, זה לא יכול להיות. זה קשה להתקיים. אבל היה הפירוש, ואהבת לרעך כמוך, אז אני השם. ובזמן שאדם אוהב את רעהו, ממש חזק, באהבה גדולה, אז מה זה כמוך? כמו שאתה אוהב את עצמך, צריך לאהוב את חברך. אבל יש על זה, זה מעשה שהיה, ועל פי זה זיובן. מה זה ואהבת לרעך כמוך? הוא אומר, לא שומעים? אני אקרב ככה רגע, הנה, הנה. אני אביא אותו ככה, עכשיו יותר טוב? הולך? יותר טוב? עכשיו? לא, לא? טוב, אולי אני אעשה כזה. כן.
היה בזמן, כשיש אהבה גדולה, אז אפשר לצאת מכל בעיה. צריך רק אהבה. היה אבא אחד, הוא רצה לתת צוואה לילדים שלו. אז הוא קרא להם. הביא איתו איזה חבילה של קנים, קשורים ביחד. אמר, אני רוצה לראות מי מכם יכול לשבור את זה בפעם אחת. בא הבן שלו הגדול, היה גיבור, שם את זה בין שני שולחנות, נתן לו הצליח, שני גם לא אף אחד. אמר לו, מי יכול? אמר, אתם חדשים. מה עשה אבא? הוציא קנה קנה שבר אחר אחד. אמרו לו, אבא, זה חוכמה, זה גם אנחנו יכולים לעשות. הוא אומר, זה הצוואה שלי אליכם. כל מה שאתם מחוברים ביחד, אף אחד לא יכול לשבור לכם. אם אתם חס ושלום נפרדים, אז אפשר, חס ושלום, אחד לשבור. אם אתם ביחד באהבה כלולה, אין אף אחד יכול לשבור לכם. לכן אמרו אבותינו, דהלך שני, החברה אחלה תעבית. מה ששנוי עליך, לא תעשה לך ולך. אז זה גם דרשו להלך שני מסנוי עליך. הכי הרבה על האדם זה יצר הרע. כל הזמן בא מפתה את האדם. הוא אומר, זה הלך שני, מסנוי עליך, לא תעשה אותו חבר שלך. למה כל הזמן הוא יפתה לך. ילך ויעשה לך בעיות. לחברך לא תעבית. עוד דבר. הייתי, כל החול המועד, היה בתל אביב, היה אחד הנדיבים של הישיבה, של פורת יוסף, קראו לו רבי עזרא ברעיה הכהן. האבא של החלבן, כן. אז הוא היה תורם לנו לישיבת הרב שעבי, אז הייתי הולך אצלו בחול המועד לבקר אותו. אז הוא אמר לי פעם, כולו הפך למד תאור, יש פסוק. כולו הפך למד תאור, בצרעת. אומרת, מילת כולו תהפוך. כולו הפך. תהפוך מילת כולו. כולו כותבים כף, למד ואו. תהפוך אותו, ואו למד כף. יהיה ראשי תירות, ואהבת לרעך כמוך. אם כולו הפך, יש ואהבת לרעך כמוך, אז זה לבן תאור. ובזה לבן תאור. היום, זה פטירת בבא מאיר. רבי מאיר אבו חציר על אבא שלו. פעם אמר לנו דבר יפה. ומה שאכלנו יהיה לסורה. מה שיותרנו יהיה לברכה. הפשט ידוע. ומה שאכלנו אנחנו אוכלים בוושת. מה שאכלנו שאוכלים בוושת יהיה לסורה. עכשיו מה אוכלים מסוים? אבל מה שאותרנו, מה אותרנו? את הקנה? בקנה מברכים. זה יהיה לברכה. אדם אוכל, אוכל בבשת. מה שמותיר, זה כולו קודש בשביל ברכה. אפשר לאכול בו. זה רק רוחנית. רק מברכים בו. זה הוא אמר לנו, בבמי. אבל היה לו, ואהבת לרעך כמוך, דבר לא רגיל. הייתי הולך איתו, אצלו, עם איזה יהודי, קראו לו חיים תודרס. גם הוא רבי יוסף אותו, אבל היה אחד, קראו לו יהודי צדיק היה, אשכנזי צדיק. כן. תפילינסקי? תפילינסקי, כן. יהודי חשוב. אז הוא היה, גם היה עני מרות. היה לו. היה לו הרבה ילדים, אולי 15 ילדים. היה לו מה לאכול, היה קשה. אבל היה לו לב מאוד טוב. היה אוהב את רבי מאיר אבו חציר, משהו לא רגיל. אז היינו הולכים אצלו, היה קונה לו מתנות, מביא לו כספים, כל מה שהיה לו נותן לו. שנה אחת,
באנו אצלו אצל בבא מאיר, זה היה בי"ד בכסלו, היה פטירת רבי דוד אבוחצירא. נקרא עטרת ראשנו, בא בדום. ורבי בבא מאיר אמר לנו, תלכו באשר הוא שם, תלכו לאיזה מקום, בערב תבואו, נעשה, עושים סעודה בבית הכנסת של רבי דוד, תהילה לדוד זה נקרא. יראו שם הנדיבים, אני רוצה, אומר לי הרב, ואומר רבי חיים הזה, אני רוצה להונות אותו. כל הזמן מביא לי כסף, ואני יודע שהוא עני מעלות, והוא חייב הרבה כספים. אומר, הם יבואו לפה עשירים, אני אעשה לו, ידבר לדם שיתנו לו כסף. רצה הרב לתת לו, שיהיה לו הרבה כסף. היה לו שמחה הרב שהוא יהיה לו. טוב, בואו חמור. בסדר. הלכנו לאיזה מקום, הוא, רב חיים טוב, זה שעלה בשלום, והיה לשתות. היה שותה, ערק היה לו, הוא אומר, הוא לא עוזב אותה עד שהוא ישקיף את האיילה. טוב. אז היינו שם באיזה בית, גם הוא נפטר על אבא שלו, משה כנפו. היינו שם בבית שלו, והוא אכל שם ושתה, ואני אומר לו, תשמע, שעה 10, בוא מהר לרב, חכה. 10 בערב, בוא. הוא אומר, עזוב אותי, בוא, עד שב-11 סתם תתפוס אותו בכוח. לקחת אותו לשם. באנו לשם, היה רבי מאיר לבד כבר, עם השמה של האנשים הלכו. רבי מאיר מדבר איתו בתקיפות, אני אמרתי לך, ורציתי לענות אותך, שיהיה לך פרנסה. וככה אתה עושה, אתה לא בא, אתה לא שומע. ואומר לי, למה לא הבאת אותו? אמרתי לו, מה שעשיתי לו, לא הלך. עכשיו בכוח הבאתי אותו. והוא מנתיר עליו רב. כואב לו מאוד שהוא לא הצליח לעזור לו. תשמעו, אבל פלא. היה שם במטבח איזה צרפתי אחד. הוא שומע שהרב כאוב. הוא אומר לרב, כבוד הרב, כמה חשבת שיצא לו הלילה הזאת? הוא אומר, מה חשבתי? אגיד לך, 15,000 דולר, אני דורך לפני 40 שנה. 15,000 דולר! זה אי אפשר לקנות בזה דירה. 15,000 דולר, וואחה. כתב לו צ'ק 15,000 דולר. ברוך הבא. הוא אומר, אוהבים אותך מן השמיים. רבי חיים, רבי מאיר שמח. למה מכל ליבו הוא רצה לעזור לו. מהשמיים, עזרו לו. שייתן. כן, גם פעם היינו אצל רבי מאיר, והיה איזה... הוא אמר לנו שיש איזה אב אחד, אתם מכירים אותו, אני אומר לכם, איזה חולה בבית חולים, והוא מבקש מאיתנו שנלך לבית חולים לברך אותו, שהוא ייתן לנו את הכוח של הברכה, וכוח הברכה שהוא נותן לנו, אנחנו נברך את החולה הזה. אז היה שם יהודי, שכן של הרב. הרב היה גר בקומה שלישית, הוא היה גר בקומה ראשונה, איזה מרוקאי זקן. היה גר שם למטה. אז אותו יום הוא עולה לרב, והרב אומר לי, בני, הוא תשמע את הסיפור שלו, מה הוא אומר. אמרתי לו, מה קרה לך? היינו קוראים לו אי החכם, למה כל דבר שהרב היה אומר, במאיר היה אומר לרב, אי החכם. לא יודע מה זה אי, כן החכם, לא יודע. אז אמרתי לו, כן אי, תדבר. אז הוא אומר, אתה יודע מה היה לי השבוע? אמרתי לו, לא. הוא אומר, השבוע הזה, אני והרב לומדים בערב שבת. הם היו עושים סעודת בואי קלה. סעודת בואי קלה זה לפני שהמרוקאים, לפני שהולכים לבית כנסת, הם אוכלים איזה חתיכת דג, או טועמים את החם, את התבשילים של שבת, ושותים איזה כוסית קטנה. זה נקרא סעודת בואי קלה, לקבל את הקלה. לא ככה הולכים לקבל שבת, אם זה דבר. אנחנו לא עושים את זה, זה מאוד. אז הוא אומר, הייתי עם הרב יושב ולמדנו. ושכחתי לבוא לבית בכלל. כשירדתי לבית כבר נכנס שבת,
ואומר, הרדיו שלי היה דלוק. עכשיו, מה אני אעשה? בשבת רדיו דלוק, והיה גבוה, כי הוא לא שומע את המוזקים. הוא אומר, מה אני אעשה? הלכתי לבית כנסת, ואני מצפלל לקדוש ברוך הוא, שאיך לעשות שהרדיו הזה לא ישמע. הוא אומר לו, תאמין. חזרתי בית הכנסת, אני לא שומע. נכנס לבית, אין הרדיו. הוא אומר, ברור, גנבים, רק את הרדיו לקחו. את הכל, שום דבר לא לקחו לי. עכשיו הוא אומר למה? כיוון שכבודו מקיים מצווה, ששולח אותם לברך איזה חולה, בוודאי שלפי פקודה של כבודו, החולה יהיה בריא. הוא אומר, אני יש לי סמוך לזה שדה של שומים, שאני מגדל שום, הוא אומר. ומה שאני עושה, לא גודל לי השומים בכלל. הוא אומר, לכן אמרו, תגיד להם שברכו לי את השדה, שיגדל לי השומים האלה. הוא אומר, ואהבת, אומר לרב, ואהבת לרעך כמוך מייש, שיגדל לי השומים. הרב אומר, למה לא? זה על ידי, אומר לו, כן. ככה היה. אז נסענו לבית חולים, ובירכנו את היהודי הזה שהרב אמר, הוא רב גדול. ואחר כך, הלכנו לברך לו את השומים והם גדלו. כן, זה הכוח של הרב, הוא אומר. אבל גם הייתי הולך איתו עם רבי יוסף וולטרוף עליו השלום. פעם הראשונה שהלכתי זה היה יוסף וולטרוף, אבל ראיתי דבר שלא ראיתי כזה דבר אף פעם. זה היה, היינו יושבים כמו איזה 30 איש ויותר, ויהיה לו בקבוק ערק, והוא עטף אותו במטבחת, והיה מוזג ממנו. כל אחד מקבל כוס כזה גדול, כוס רגילה של תה, מוזג. טוב, וכמה אנשים זה הספיק בקבוק ערק רגיל? 5 אנשים, נגיד 6-7. מזג, אני רואה בעיניים שלי, הוא מזג עם 30 איש. אז אני, כשהגיע ל-15 איש, אני עושה לרבי יוסף וולטרוף ברגע, אני נותן לו מכה, אני אומר, תסתכל מה הולך פה. אז הוא צועק, אומר לי, אל תשים עין. כן, אבל הרב מזג לכולם. פלפלאות. זה 30 איש, 40 איש, כולם שתו. אבל הגדולה שלו, זה לא היה שעושה ניסים ונפלאות, זה היה כלאחר יד. כל הכוח הגדול שהיה לו, שהיה כל הזמן לומד תורה, היה בקיא בכל התורה. אין מקום שהוא לא בקיא. זה כמו שהוא למד עכשיו. ככה היה הזכות של רבי מאיר גדולה מאוד, שהיה תמיד חכם שאין כמותו. כל היום יושב ועוסק בתורה הקדושה. זה פלא פלאות. גם אני זוכר שהייתי שם יום אחד, והיו שם אנשים, ואני ראיתי שהרב אומר להם, הוא בבניין הזה, צייר להם בצרפת, צייר להם את הבניין, אני ראיתי במו עיניים. אמרו לו, אבל המשטרה הייתה פה, והכל בעצמו. אומר לו, הוא פה, שבוע. אומר, אני רואה אותו. ככה היה. אין להם כוח. למה? בכוח האהבה הגדולה שלהם לזולת והלימוד התורה והחשק לעזור לזולת, מהשמיים זה היה נהיה. אותו דבר, כל דבר שהיה צריך בן אדם, החשק של החכם, האהבה שיש לו, הוא מתחבר עם הבן אדם הזה, ואז הוא מצליח לפעול בו את הפעולה שצריך. זה תלוי בזה. צדיקים, היה להם אהבה גדולה בשביל הבריאות. זה אחד הדברים שצריך. גם מסופר על הרב בבריסק, שהוא שמע שיש איזה יהודי שהוא לא מכיר אותו, שיום למחרת כיפור, היום כיפור, מחר בבוקר מעלים אותו למשפט, ובטוח שאם הוא יהיה במשפט ולא יהיה אף אחד בשבילו,
בטוח שהורגים אותו. היה כואב לו לרב. שלח, הוא צריך לשלוח אחד התלמידים החשובים שיודע לדבר תקיף עם הבית משפט. והוא שלח תלמיד חכם גדול, אמר לו, תשמע, זה היה ערב כיפור. בשביל להגיע לשם הוא צריך לנסוע, לרכוב על הסוס או בעגלה, צריך לרכוב כל ערב כיפור, כלומר כל ערב יום כיפור, ביום, ליל כיפור, יום כיפור, עד הבוקר של זה הוא אולי יגיע. כלומר הוא לא יכול לעצום אותו. כל הזמן לנסוע, לנסוע צריך לשתות. אמר לו, אתה פטור מן הצום, אל תצום. זה מצווה יותר גדולה להציל נפש בישראל יותר. להציל את הנפש. הם לא מכירים מזה, לא יודעים כלום. סך הכל יהודי שצריך להציל אותו. לא יודע מי זה, לא מכירים. אמר לו, תשמע, אתה עשה כיפור, זה קשה מאוד. בטיסה. אמר, טוב, מה שהרבי אומר אני עושה. וכך היה. כל הכיפור הוא דהר בעגלה. כל הלילה, ביום, היה שותה וממשיך, שותה וממשיך. עד שבבוקר כבר הכניסו את הנדון לבית המשפט, והשופט רואה שאין הסניגור, אין אף אחד, היה שמח, ישר יוצא לחוץ את דינו למוות. פתאום נכנס זה, כולו עייף ותשוש. שואל את השופט, מי אתה? אומר, אני הסניגור של פלוני. אומר לו, כן, אתם, היהודים, סך הכל מתי מעט. מה אתם חושבים את עצמכם? איך יש לכם רב? והוא אומר, כל הגויים הם כמו חמורים, בסך חמורים בסלם. הם נחשבים כחמורים. אנחנו כחמורים ואתם בני אדם. מי יקר בעולם? אתם ואנחנו. אומר הרב, רב שמעון בר יוחאי אומר, עם הדומה לחמור. שבו לכם פה עם החמור, עם הדומה לחמור. הגויים זה לא בני אדם, זה חמורים. אבל אתם נקראים בני אדם. איזה בושה זאת. אמר לו, כבוד השופט, אני אסביר לך. מה פירוש? אומר לו, מה פירוש, נו? אומר, זה לא כמו שאדוני חושב. רב שמעון בר יוחאי לא יגיד דבר כזה. אז מה הוא אומר? הוא אומר, שמע, אדוני, אני אשאל אותך שאלה, אתמול איזה יום היה ליהודים? הוא אומר, יום כיפור. הוא אומר, נכון, זה יום הכי קדוש? הוא אומר, כן. הוא אומר, יש מישהו שמוכן לוותר על היום הכי קדוש שלו? אומר לו, הוא אומר, תלוי למה? אומר לו, תלוי אם אני את היהודי הזה רואה אותו פעם ראשונה עכשיו, לא מכיר אותו, לא יודע מי הוא. ביום הכי קדוש שלי, יום כיפור, לא צמתי. למה? בשביל לבוא, אולי אני אצליח להציל אותו. אתה היית עושה את זה? או גוי אחר היה עושה את זה? הוא אומר, לא, לא הייתי עושה.